אם אני לוחץ ככה, אז זה בולט וזה שקוע. בסדר? כמו סימן עניין. כמו חור בשם. כן? אם אני עושה ככה, זה בולט, זה שקוע. בסדר? אני אעשה ככה. זהו, עכשיו הוא קצת נפרד ממני. יותר לנוח. לנוח. בסדר? עכשיו, אם אני אעשה בשתי המקומות, ככה וככה, אז אני בעצם נופל עליו. נכון? אז אני לא רוצה ליפול, אני שולח משהו מתוך הרגל, אוקיי? ועכשיו אני גם בודק, זהו, אוקיי, יופי. וככה, אני אצייר את זה. הופה, לא. כן, אתה יכול לדחוף? רך, אתה פה לא נשאר איתי. בסדר? אז אני רוצה כל הזמן, לא משנה מה הוא עושה, אם הוא יזוז. כן, הוא יזוז, זה באיזשהו אופן. אני נשאר איתו. הוא יזוז, אני נשאר איתו.